זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד, לשמוע חדשות בכל חצי שעה. לא הבנתי, רגע. אני מסתכלת רגע על שלושתכם, ונדמה לי שההורים שלכם עלו מאתיופיה, אני צודקת? כן. אתם נולדתם בארץ. כן. מה פתאום אתם מדברים רוסית? יש הרבה ילדים בכיתה שלי שמדברים רוסית, ואני רוצה גם להבין, כאילו גם לצחוק איתם וגם להיות איתם. יושבים פה תלמידים שבחד ההורים שלהם מגיעים מאתיופיה, והשני מאוקראינה, והשלישי מרוסיה, ואני צריכה שהם ירגישו פה בנוח, הכי בנוח שבעולם. בעצם העובדה שאנחנו חושפים אותם לשפות השונות והם חוקרים על תרבויות, הם מרגישים בבית. אנחנו בעצם הבית הראשוני של חלק מהילדים פה, ואנחנו יודעים... כי מה הם מתמודדים בבית של ההורים? כי לעתים הבתים פחות קלים, פחות קלים. סיגל הכניסה חיים שלמים לתוך בית ספר. כדי שההורים לא יצטרכו לצאת מהשכונה ולא יאלצו לרדוף אחרי תורים בקופות החולים, הילדים מקבלים כאן הכל. תקוונדו לפריקת מתחים. וגם, יש כאן עובד סוציאלי בתוך בית הספר. זומבה, חוגי מחשבים, חוגי בישול, חוגי אומנות. כן, גם אחר הצהריים שער בית הספר הזה, בניגוד לכל האחרים, נשאר פתוח. עד 20:00 יגיעו לכאן הורים וילדים שיעבירו את הזמן בחוגים משותפים. יש כאן גם שבט של תנועת הצופים. את כל אלה הביאה סיגל לתוך בית הספר כדי שהמבנה לא יעמוד סתם ריק, ושהילדים לא ילכו לאיבוד. לא סתם, לבית הספר הישן, בשכונה...